שלום, אני כל כך רוצה לברך אתכם בכל הברכות האמורות בתורה, אני בבית של הרב אליהו, אז אני מכוחו רוצה לברך אתכם, שיהיה לכם בריאות, שמחה, ברכה, הצלחה, הכל. אנחנו עכשיו קוראים את הפרשיות של יציאת מצרים, ולעיני בשר, הכל נראה כאילו זה מעשיו של משה, הוא מקד, מכת דם, אהרון, צפרדע, כינים, אפילו קריעת ים סוף, הוא מניף את ה... מטה והים נקרא, אבל כולנו יודעים שיציאת מצרים זה מהלך אלוקי. למרות שהכל נראה כאילו בידי אדם, מכיוון שהקדוש ברוך הוא פועל דרך משה רבנו, דרך אהרון הכהן, דרך בני ישראל, הוא פועל דרך בני אדם. מה זה אומר? זה אומר עליכם. אתם שאתם נלחמים כי השם אלוהיך, הוא הנלחם לכם. איך? דרככם. באמצעותכם, כי כך הכלל, כמו ביציאת מצרים גם בימינו, כי אימץ אתך מארץ מצרים מראינו נפלאות. איזה חיבור מופלא יש לכם. כי בך ערוץ גדוד, ובאלוהי ידלג שור. ממש, כן, כמו משה רבנו. אגב, זה כל הסיפור של תפילין. תפילין אתה אומר, כי ביד חזקה הוציאך השם ממצרים, נכון? אז למה אני מניח תפילין? והיה לאות על ידיך בגלל שהשם ביד חזקה, מה זה קשור? כי את היד החזקה של הקדוש ברוך הוא יעביר דרך משה. אז עכשיו זה לא רק דרך משה, זה גם דרכך. כל תפילין של יד, כל תפילין של ראש. השם עוז לעמו ייתן. וזה גם הברכה. שהשם ייתן לכם עוז, ומתוך כך יברך את עמו בשלום, אמן ואמן.